שלום חברים, כאן חני נחמיאס. בתור מי שגדלה במשפחה דוברת לדינו, כשהשפה ככה תמיד נשמעת ברקע, החלטתי שאני חייבת לתת לעצמי מתנה אמיתית, ואני הולכת ללמוד את השפה לעומק. נרשמתי לקורס למתחילים ללדינו בבר אילן, אחר כך המשכתי לקורס למתקדמים, והשנתיים האלה היו שנתיים של אושר. היום אני מדברת, קוראת, ואפילו שרה בלדינו, ערב ערב, עם בוסטן ספרדי באבימה. תנו גם לעצמכם את המתנה הזאת. לדינו, השפה של ההורים והסבים והסבתות שלנו, צריכה להישאר גם השפה שלנו. בהצלחה.